אוקיי, אנחנו ננסה לעשות ניסוי על וירוסי כופר. אספתי איזשהו כמה מלקוחות. כמו שאתם יכולים לראות, יש תמיד את הקבצים הדחוסים שמקבלים במיילים, יש VBS, Doc, JavaScript, JavaScript Encoded ו-PDF, אפילו קובץ מייל להדגמה קטן, שבדרך כלל ככה לקוחות מקבלים את זה, בתוך קבצים מקובצים, ואז פותחים את המתנה. ובכל מקרה, לתשומת לבכם, אני רוצה לנסות היום את הכלי שנקרא קספרסקי אנטי ransomware tool ולראות את היעילות שלו בלייב. כרגע אנחנו מחוברים לאינטרנט ואין לי שום אמצעי הגנה, שום אנטיווירוס, שום דבר. בואו נראה. אם אני פתוח לדוגמה, בואו נפתח גם את מנהל המשימות שלנו החביב, Always on top, כדי לראות את התוצאות בלייב של מה שרץ. אם אני פותח לדוגמה אחד מהקבצי דוק, רגע, שימו לב, יופי, שימו לב, הווירוס הזה ספציפי פותח PowerShell ו-CMD. אני כרגע אסגור את הוורד, ה-PowerShell וה-CMD עדיין מתחילים לרוץ, וזה מה שייצור את התקשורת עם הצד השני ויצפין לי את הקבצים. עצרתי את זה ברגע זה וראיתם את זה רץ ברקע, אפשר לראות את זה לפחות איזה דקה-שתיים שה-PowerShell וה-CMD רצים, ורק אחרי זה הוא מתחיל את ההצפנה שלו. הנה הוא והנה הוא. אוקיי, עכשיו בואו ננסה וירוס כופר של JavaScript, שבדרך כלל הדבר הכי טוב לעשות זה לחסום אותם. בואו נפעיל את זה, פתח Open, זה משהו שמישהו קיבל כמובן בקובץ מוצפן. הוא פותח את WScript, עושה את התקשורת לאינטרנט. ברגע שהוא סיים את התקשורת לאינטרנט רואים ש-Run DLL מתחיל לרוץ. בדרך כלל יש, מדי פעם רואים גם פרוסס בשם DLL host שרסט, ואם ניתן לו לעבוד מספיק זמן, אנחנו נראה שממש כל הקבצים הולכים להפך לאיזשהו סיומת כלשהי, תלוי בווירוס. אלה וירוסים עדכניים יחסית שהורדתי מהפיירוול של אחד מהלקוחות. נחכה עוד כמה שניות, נראה אם הוא עושה את העבודה. בדרך כלל לוקח לו קצת זמן עד שהוא ממש מפעיל פעילות מלאה של הווירוס. כל שקוף, כל ברקע. נבדוק שהאינטרנט עובד. בלי אינטרנט שום דבר לא עובד. פינג וגוגל, אכן יש לנו אינטרנט, כן. אוקיי, כנראה שבמקרה הזה הוא צריך איזה כמה דקות, אנחנו לא נבזבז את הזמן, אנחנו פשוט נחזור אחורה. שימו לב, ה-WScript ואלה, אם אין להם אינטרנט, הם בדרך כלל או נסגרים או מפסיקים לעבוד. סוגרים את האינטרנט. הנה, הוא כבר התחיל להספין. לא הספקתי אותו. בבקשה. לא נורא. בואו נחזור אחורה. אוקיי. כמה שניות. אני חוזר לסנפשוט הקודם.
מה שבאתי לכם מקודם, ששימו לב שאם אנחנו פותחים קובץ כלשהו ואין לו אינטרנט, אז בדרך כלל הם נפתחים נסגרים מיד, כי אין להם איך לעשות תקשורת. רובם צריכים תקשורת לאינטרנט, יש כאלה שלא, אני לא הצלחתי להשיג אותם. בכל מקרה, בואו נחזיר לנו את האינטרנט עכשיו. אנחנו נתקין את הקספרסקי, תקנה פשוטה. accept, next, next. אוקיי. תקנה ממש פשוטה. אני מזכיר לכם שאין לי שום אנטיווירוס חוץ מזה. שום דבר. אוקיי, בואו נתחיל בג'אווה סקריפט. פותחים. בום. עצר אותו בדור. בואו נעשה ג'אווה סקריפט encoded. פותחים אותו, WScript מתחיל לפעול גם בדור. מעניין. בזון. אוקיי. ולדוקים שלנו, אם אתם זוכרים, אמור להיפתח PowerShell ו-CMD. נפתחו PowerShell ו-CMD, בום, נסגרו. מיד נסגרו. זה הקספרסקי עצר אותם, למרות שהוא לא התריע על זה, אבל אם אתם זוכרים נכון, בלעדיו, ה-PowerShell וה-CMD היו מחזיקים מעמד ומנסים ליצור תקשורת, והוא עוצר את זה בהצלחה. זהו, מקווה שנהנתם. תודה רבה.